אזכרה של הבעל, לא בגלל שיש לה תפקיד ריטואלי, אבל בגלל שיש לה תפקיד בהבאת הבורקס וגויבוס חמינדוס וערק. כך הייתה הקהילה. לא, אבל יש פרשת עמלק, שהיו חייבות לבוא לבית. בסדר, אוקיי. אז יש סיפור כזה שהאיש נפטר ואשתו באה לבית הכנסת, ופרשת השבוע הייתה האחים מוכרים את יוסף, כן? אז היא מגיעה הביתה והיא כולה נסערת, אז אומרים לה, סבתא, למה מה קרה? אז היא אומרת, אתם לא שמעתם? מכרו את יוסף. אלוהים, איזה מין אחים זה? איזה מין יהודים זה? איך הם עושים לו דבר כזה? טוב, בשנה הבאה, יום הפטירה, בדיוק באותה הפרשה, אז שוב היא באה לבית הכנסת, שוב היא חוזרת הביתה, כן? והנכדים אומרים לה, נו, סבתא, מה היה? אז היא אומרת להם, מכרו אותו שוב. אז פעם שלישית היא חוזרת, אז הנכדים כבר צוחקים, אומרים לה, נו, סבתא, מה היה? אז היא אומרת, תקשיבו, פעם ראשונה הוא רשע, הוא קורבן, הם רשעים. פעם שנייה, הם עדיין רשעים, אבל הוא מטומטם. פעם שלישית, רק הוא מטומטם. אוקיי, עכשיו מה רציתי סתם להעיר באמצעות הסיפור הקצר הזה? שבעצם באמת התייחסו לזה כלפרשת השבוע, התייחסו לזה כמו לרעידת אדמה, לפרשת השבוע שהיום מעסיקות אותנו, כן? כמו היבחרותו של טראמפ, או כמו, לא יודע, כן, הקלטת הלוהטת, או כן, מה אמר זה, שר זה, אוקיי, אז פעם מה שדיברו עליו, גם בשוק, גם בבית הכנסת וגם בבתים, היו ענייני פרשת השבוע, ולכן זה הדבר שעניין את כולם, וכולם באמת רצו להבין את זה. עכשיו, רבי יעקב חולי כותב בהקדמה שלו שאין לפגוע במרקם שהוא עושה. מה זאת אומרת במרקם שהוא עושה? יודע צדיק נפש בהמתו. אז הוא יודע שהוא פונה לקהילה, שאם הוא ירבה בהלכות, אז מהר מאוד הם יפסיקו, נכון? למה? משנה מפורשת, כל השונא הלכות, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, במבטא המרוקאי, כן? כל השונא הלכות. אז הספרדים צוחקים מזה ואומרים כל השונא הלכות בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. דהיינו, תביא להם 10 הלכות סבבה, 11 הלכות זה כבר יותר מדי. אז מה הוא עושה? על כל פסוק ופסוק. הוא מביא, לא על כל פסוק ופסוק, אלא זה רץ. אז פעמים זה פרשנות המקרא באמת. ופעמים זאת דרשה שמבוססת על אותו הפסוק. ולפעמים זה סיפור תלמודי, ולפעמים זה סיפור עממי, ולפעמים זה מנהג, ולפעמים זה דינים. אבל אתה אף פעם לא יודע מאיפה יצוץ דבר מה. אתה חייב לקרוא את הכל על הסדר, כדי גם להגיע לאותם מטמוני שוחד שהוא תומן למתמידים בקריאה. עכשיו הספר, האמת היא, לא נועד לקריאת יחיד בלב. הוא נועד לקריאה ברבים בציבור. ואיך אנחנו יודעים? לפי הרטוריקה של הספר. כשהמחבר של הספר מכוון לקריאה בלב, אז הוא כותב בשפה כתובה. ואנחנו יודעים להבחין היטב בין שפה כתובה לשפה מדוברת. עכשיו, שפה מדוברת כמו לשונו של חכם עובדיה בדרשה שלו השבועית, נגיד במוסיוף, או כן, או ביזדים, אז זאת שפה מאוד מסוימת. זאת שפה מדוברת, זאת שפה תוססת, עממית, קולעת והדה. וכך גם... כן, הם לא הבינו את זה. הם לא הבינו את זה, אבל הם לא היחידים. עכשיו, הוא היה אומר על זה, כן, וילכו ההר ההבלים ויהבלו, יעני נהיו אהבלים. כן, שזה פירוש מאוד יפה ועממי לפסוק מורכב, כן? וילכו ההר ההבלים ויהבלו, יעני נהיו אהבלים. עכשיו, אם כן, נגיד שעכשיו אתם נמצאים אל מול אותה המשימה. אתם צריכים עכשיו לכתוב לעמך ספר שמסכם להם את כל היהדות. ולהסמיך את הספר הזה לפרשת השבוע. כך שבעצם מי שקורא את פרשת השבוע ורוצה להבין את פרשת השבוע,
ברצון או שלא ברצון, כן, יקרא על הדרך וילמד את כל היהדות כולה, על רגל אחת. אז הנה אני שואל אתכם, לאן הייתם מכניסים נגיד, בואו נגיד שאתם כמו רבי יעקב חולי, כותבים, הרי הוא התכוון לכתוב על כף ד' ספרים, אבל הוא כתב בראשית ושני שליש של שמות, והוא נפטר. אז למה מקדישים את זה לכל הרב חולי? לא, זה ממש לא הכל רב חולי, ממשיך אותו הרב מגריסו, כן, ואחר כך, בדיוק, ואחר כך הרב ארגואטי, תכף אנחנו נגיע לכל דבר ודבר. עכשיו, אז נגיד שאתם עכשיו נמצאים אל מול אותה המשימה, אתם צריכים לכתוב ספר כזה. ונגיד שאתם רוצים להכניס את עניין הדלקת נרות שבת, כבר לפירוש שאתם כותבים, כי זה אחד המעשים הפולחניים הרגילים, המרכזיים. אי אפשר להמתין לפירוש למשנה שגם לא יבוא, נכון? הרי הכוונה היא לפרש כף ד' ספרי התנ"ך, תוך כדי הבאת כל ההלכות הרלוונטיות ליום יום, כל המנהגים הרלוונטיים ליום יום, וכל המידע על המוסר והאתיקה היהודיים הרלוונטיים ליום יום. את כל זה צריך להסמיך לפסוקי התורה. אז אני שואל אתכם, נגיד, איפה הייתם מכניסים את עניין הדלקת הנרות? אפשר כבר בחיי שרה. איך? אפשרות? איך? דרכה, מכיוון שאישה יכולה לעשות את זה, אז להשתמש אז אצלו זה, תכף תראו, אצלו זה הרבה יותר מתוחכם, כי זה בא מתוך הטקסט. על 3 עבירות נשים בתות בשעת לידתן. על שאינן זהירות נידה, חלה והדלקת הנר. יפה. יפה. עכשיו, מי מתה בלידת בן? רחל. יפה. אז בפסוק הולדת בנימין הוא יביא את כל הלכות של הדלקת נרות. למה? כי על 3 עבירות נשים מתות בשעת לידתן, על שאינם זהירות בזה, בזה ובזה, נכון? כשהדבר השלישי הוא הדלקת הנר. אז עכשיו, צריך לא מעט יצירתיות כדי בעצם ליצור מהלך שבו אתה יכול לדבר על הדלקת נרות, שזה סעיף של סעיף של סעיף במצוות שבת שתינתן רק במעמד הר סיני. אז בכלל, בן אדם רגיל היה אומר, טוב, נחכה להגיע ל10 הדיברות. או שמקסימום נדבר על זה כבר בבריאת העולם ובשבת הראשונה, כן? ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. אבל שם הוא רצה לדבר על משהו אחר. אי אפשר להכניס, הרי זאת הפעם הראשונה שהשבת הוזכרה, אז אי אפשר להכניס ישר הדלקת הנר. ואם הוא ירחיב על הלכות שבת, אז הלך עליו. כי אחרי 2 עמודים הם מפסיקים. ברור, כן. ידוע, הוא מוסכם על כולם. ומסוכם בין הצדדים. אז אם כן, כך דרכו. להביא גוש של הלכות במקום איפה שאתם הכי לא מצפים לזה. ובדיוק כשנמאס לכם הוא גם מפסיק מעצמו. והוא עובר לסיפור ואחר כך לעניין מוסר. בדיוק. לא, הוא הכיר טוב. זאת בדיוק הסיבה. למה הספר הזה עשה